שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירה השבועית. היום יום רביעי, השישי ליולי 2016, וכהרגלנו מדי שבוע, אני מנתח מניות ומדדים מובילים. בואו נפתח עם ניתוח של שתי מניות מארצות הברית. אני רוצה לעבור תחילה על שתי מניות שכבר סקרתי אותן, אחת מניית פייסבוק והשנייה מניית טבע. בואו נתחיל עם פייסבוק. בפייסבוק אמרתי לכם אזור 115 דולר ו-30 סנט, 116 דולר, זו היה הרמה לשורט, כאשר היעד שלה לאזור 109 דולר, וזה נבע בעיקר מפער המחירים שאנחנו רואים כאן, כאשר הרמה התחתונה של הפער הייתה אמורה להיות היעד. אם אני אקח ואני אמתח פה כרגע קו אופקי, ברמה העליונה של פער המחירים, אנחנו נראה שפייסבוק סגרה לחלוטין את פער המחירים, ולמעשה נתנה לנו בדיוק של מילימטר את היעד. דיברתי על כ-6% רווח, זה בדיוק מה שעשתה פייסבוק. ועכשיו אנחנו רואים שפייסבוק חוזרת בחזרה לאזור הזה. בואו נסמן את רמת ההתנגדות שאני מדבר עליה, אזור 115 דולר ו-30 סנט, או אם נראה טיפ-טיפה יותר למטה, זה האזור המדויק. אנחנו רואים כיצד הרמה הזאת שימשה כתמיכה, נשברה עם פער מחירים, שאנחנו רואים שפייסבוק עדיין לא חדרה לתוך הפער הזה, והרמה הזאת אכן משמשת. הרמה התחתונה של פער המחירים משמשת כרמת התנגדות חזקה מאוד. אפשר לראות שבשלושת ימי המסחר האחרונים פייסבוק שוב פעם מגיע לרמה הזאת, ומן הסתם אני רואה בכך שוב פעם מיטוט לשורט. כל עוד פייסבוק לא עולה מעל רמת 116 דולר, מעל הרמה העליונה של פער המחירים, אני מדבר כאן על הרמה של 116 דולר ו-26 סנט, כל עוד היא לא עולה, מבחינתי פייסבוק כרגע לשורט, כאשר מחיר הטעות, כמו שאנחנו מבינים, הוא מאוד נמוך. גם כאן היעד תחילה אל עבר הנמוך שאותה השיגה פייסבוק, אזור 108 דולר ו-30 סנט. זה היעד הנוכחי, שבירה של רמת 108 דולר ו-30 סנט. מן הסתם תיתן איתות טכני סולידי לשורט. בואו נסתכל על טבע. גם טבע הייתה אצלי מניה לשורט. מהרמה הזאת? מהרמה של 55 דולר, סך הכל עשתה מהלך מאוד יפה לשורט, וכעת כמו שאנחנו רואים היא מתקנת כלפי מעלה. מבחינתי בטבע כל עלייה היא לצורך ירידה, עד אשר הוכח אחרת, וקו ההתנגדות הנוכחי יעמוד באזור שכאן, סביב 51 דולר למניה. טבע יכולה להגיע עד לאזור הזה ושוב פעם לרדת. בארבעת ימי המסחר האחרונים היא ניסתה להגיע ולא הצליחה לפרוץ את הרמה הזאת. גם כאן מחיר הטעות נמוך ויעמוד מעל רמת 51 דולר. מי שעדיין נמצא בשורט על טבע זה בסדר. עושה הכל, הוא מקדם את הסטופלו שלו, והסטופלו שלו צריך לעמוד באזור ה-51 דולר ו-50 סנט. שבירה של רמת 48 דולר תמשיך את מה שהיה עד עתה בטבע, מגמת ירידה מאוד ברורה. המניה הבאה, מניה חדשה, ג'ונסון אנד ג'ונסון, מניה עוצמתית. בואו נסתכל, נראה איזה יופי של עלייה היא עשתה פה, איזשהו רלי קטן אבל חזק מאוד. ואז אתם שואלים, רגע, אז עכשיו זה להיכנס ללונג? אני אומר לא, דווקא עכשיו לספקולנטים שבכם, למי שסוחר תוך יומי, זה הרגע לעשות שורט על ג'ונסון ג'ונסון. למעשה כבר היה צריך להתחיל את זה מאתמול. הסיבה לכך היא מכיוון שהכל כאן מתוח, היא נמצאת כאן במצב של אוברבוט, של קניות יתר, כאשר התיקון המתבקש יהיה לאזור 118 דולר. מי שרוצה להתחבר למניה ללונג, אז הוא באמת צריך להמתין שהמניה תרד לאזור של 118 דולר. אני מניח שטכנית ג'ונסון אנד ג'ונסון צריכה לעשות איזשהו תיקון טכני כלפי מטה. אנחנו גם נראה את זה בהתנהגות מחזורי המסחר שלה. כרגע במהלך כל העלייה אנחנו רואים כניסה של כספים, ברגע שהיא תרד אנחנו נרצה לראות יציאה קטנה יותר של כספים. אז מבחינתי ג'ונסון אנד ג'ונסון למסחר התוך יומי, ואפילו למסחר סווינג, אבל מאוד מאוד קצר, עם סטופים קצרים מאוד, עם מניה לשורט, כאשר היעד לאזור 118 דולר, סדר גודל של 4.5 עד 5%, וברגע שהמניה תגיע לאזור הזה, מן הסתם צריך לסגור את פוזיציית השורט, ומיד לעבור ללוק, ואז גם אני מניח שכל מי שימתין בצד ורוצה להתחבר למגמת הלונג בג'ונסון אנד ג'ונסון, יתחבר כאן באזור של 118 דולר למניה. בואו נעבור כעת למדדים מישראל, ונפתח עם מדד תל אביב 25. על המסך אנחנו רואים
את מדד תל אביב 25, כשהמסך מחולק לשלושה חלקים. בחלק המרכזי גרף המחירים, בחלק התחתון מד זרמת הכסף, OBV, שמציג לי את ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים, האם נכנס כסף, האם יוצא כסף. אני יכול לדעת מתחת לפני השטח מה חושבים המשקיעים. בחלק העליון, מתנדה OBOS, Overbought, Oversold, קניות יתר, מכירות יתר, מציג לנו מצבי קיצון, כאשר הוא נמצא בין הקווים האדומים או אפילו עולה מעל, זה מציג מצב של קניות יתר, זאת אומרת, כל מי שרצה להיכנס למניה, כמו שראינו למשל בג'ונסון אנד ג'ונסון, מצב שבו המניה אמורה לעשות פניית פרסה כלפי מטה, לא בגלל שהיא חלשה, בגלל שאין כרגע קונים שמוכנים לקנות במחיר הזה, לכן המניה מבצעת איזשהו תיקון כלפי מטה, ואז חוזרת לעלות. כאשר ה-OBOS נמצא בין הקווים הירוקים, זה מציג מצב קיצון של מחירות יתר, זאת אומרת, כל מי שרצה למכור כבר מחר, ולכן סביר להניח שאנחנו נראה פניית פרסה כלפי מעלה לתיקון עולה. אפשר לראות למדד תל אביב 25 כיצד המתנת כאן הגיע למצב של קניות יתר, ואז ראינו פה את פניית הפרסה כלפי מטה, וכאשר הוא הגיע למצב של מחירות יתר, ראינו את פניית הפרסה כלפי מעלה. מצבים כאלה שאנחנו רואים את המתנת יורד מתחת לקו התחתון, אנחנו נקבל גם תנועה הפוכה מאוד אלימה, ואנחנו רואים זאת בתנועה שכאן. המתנד הזה שונה מהמתנד של ה-CCI או של הסטוקסטיק או כל מתנד אחר שמציג מצבי קיצון, בכך שהאמינות שלו היא הרבה הרבה יותר גבוהה. המתנד הזה מופיע רק תחת תוכנת מטסטוק, ואפשר לקרוא לתוכנה הזאת בכתובת שמופיע כעת על המסך. אז מה אנחנו רואים במדד תל אביב 25? אנחנו רואים שבזמן האחרון הוא מתנהג כמו מניה דואלית. אנחנו רואים הרבה מאוד פערים. זאת אומרת, הלך הרוח כאן מאוד קיצוני, אין למעלה ואין למטה. אפשר לראות כאן את התגובה לברקסיט. לאחר מכן, כאילו שלא קרה שום דבר, המדד עולה כלפי מעלה, וביומיים האחרונים הוא חוזר לרדת. אם אנחנו מסתכלים על מד זרמת הכסף, הוא צריך להיות תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים. זאת אומרת, כאשר המדד עולה, אנחנו צריכים לראות כניסה של כספים. זאת אומרת שמד זרמת הכסף צריך לעלות, וכאשר המדד יורד, עושה תיקון טכני כלפי מטה, אנחנו היינו מצפים לראות יציאה קטנה יותר של כספים, זאת אומרת שנראה את המתנד יורד פחות בכפי שהיה צריך לרדת. ובדיוק הפוך, כאשר המגמה היא מגמת ירידה, אנחנו נראה את המתנד יורד יותר מבאשר הוא עולה. אם אנחנו משווים כרגע בין מה שאנחנו רואים על ה-OBV לבין מה שאנחנו רואים על גרף המחירים, סך הכל הוא די זהה, אין פה איזושהי סטייה מאוד מיוחדת, כניסת הכספים ויציאת הכספים פחות או יותר זהים לשני הכיוונים, אנחנו לא רואים איזשהו לחץ, איזשהו סימפטום לפאניקה, או לתחילתה של איזושהי פאניקה. הדבר החשוב שאנחנו רואים על הגרף, אזור 1380. זהו אזור 1380 מהירידה החזקה מאוד שהיו בבורסות העולם בפברואר השנה. אז המדד אצלנו, תל אביב 25, ירד לאזור 1380, ואנחנו רואים שבשבוע שעבר, המדד שוב פעם בחן את הרמה הזאת, וקבע אותה כרמת תמיכה בהצלחה מאוד גבוהה. בואו נמקם כאן את הקו באזור הזה. זהו הקו הכי חשוב של מדד תל אביב 25. ולמה הוא חשוב? כי ברגע שהקו הזה יישבר, זאת תהיה גם קנייתם של המוסדיים. אני מעריך שבשבירת רמת 1380, אנחנו נתחיל לראות זריקת סחורה, והפעם לא רק מצד המשקיעים הפרטיים, אלא גם המוסדיים יצטרפו למחירות, מה שמן הסתם ילבה את האש, ואנחנו נראה ירידה מאוד חזקה במדד תל אביב 25. לכן ההצעה שלי בתקופה האחרונה, שב ואל תעשה, נפסה הכל כמו שאתם רואים, הצעה שמוכיחה את עצמה מהסיבה הפשוטה, כל עוד אין איזשהו טריגר, לא לעלייה ולא לירידה, אין מה לחפש במדד הזה, לא צריך לשבת עליו ולא חובה להיות בו. דרך אגב, מבחינת שירות העיתותים על מדדים ותעודות סל, מדד תל אביב 25 עדיין ממשיך להיות בשורט. אני מזכיר לכם שהשירות הזה הוא שירות חינמי לחלוטין, מיועד לקהל הרחב, כל מי שמשקיע במדדים דרך תעודות סל מתאימות, יכול לעשות שימוש בשירות הזה. כל מה שצריך לעשות הוא להירשם בכתובת שמופיעה כעת על המסך, וברגע שאחד מהמדדים שמשתתפים בשירות הזה, יש לנו שלושה מדדים, תל אביב 25, דאקס גרמניה וה-S&P 500, ברגע שאחד מהם ישנה פוזיציה, אתם תקבלו על כך הודעה למייל שלכם. שלושת המדדים בשירות כרגע נמצאים בשורט. זה מבחינת רובוט המדדים. אם אנחנו מסתכלים על הגרף,
כל עוד רמת 1380 לא נשברה, אנחנו נתנהג בשב ואל תעשה. ברגע שרמת 1380 תישבר, כל מי שלא נכנס לשורט על מדד תל אביב 25 יוכל לעשות זאת. לגבי שאלה שמפנים אליי כמעט מדי יום, האם מדד תל אביב 25 ראה תחתית? להערכתי, לא, עדיין לא ראה תחתית, כי אין לי איזושהי אינדיקציה לכך שהוא ראה תחתית, בטח לא דרך מצבת הכסף. כאשר אנחנו נראה כניסה של כספים, כאשר אנחנו נבין שקונים את המדד, כמו שראינו ביציאה מהמשבר של 2008, כמו שראינו במעבר משנת 2011 ל-2012, כל עוד זה לא יקרה, ההנחה היא שמה שהיה זה מה שיהיה, זאת אומרת שמדד תל אביב 25 לא ראה כרגע תחתית. לגבי שאלה שנייה שאני נשאל, מתי יהיה אפשר להיכנס ללונג על מדד תל אביב 25? אנחנו צריכים להגדיר קודם כל איזה משקיעים אנחנו, לאיזה תקופה. אם אני מסתכל לטווח הקצר והבינוני, אז אני אומר עלייה מעל אזור 1455 לערך, אני אסמן את זה כאן, האזור שכאן, פחות או יותר, זו יכולה להיות כניסה ראשונה למדד תל אביב 25, למרות שיש לנו פה, כמו שאתם רואים, פערי מחירים, וסביר להניח שהוא יסגור קודם כל את הפער, זאת אומרת אזור 1460, אז בוא נאמר, מעל 1460, זאת כניסה ראשונה לתל אביב 25, הכניסה הכי חזקה לתל אביב 25 תהיה כמובן בעלייה מעל 1510, אנחנו מדברים פה כבר על טווח בינוני. כרגע, כמו שאנחנו רואים, זה די רחוק מאיתנו, ולפי מצבת הכסף, אני לא יודע אם באמת אנחנו נגיע לאזור הזה, נראה יותר כאילו שבירה של 1380 תהיה הגיונית יותר מאשר עלייה מעל 1460, אבל כמו שאנחנו יודעים, אף אחד לא נביא, אף אחד לא יודע מה יקרה, והניתוח הטכני בסך הכל עוזר לנו כדי להציב גבולות, כדי להבין מה קורה מתחת לפני השטח ולפי זה לפעול. אז כרגע המסקנה שאני יכול להוציא ממה שאני רואה במדד תל אביב 25 זה שב ואל תעשה, כל עוד אין יציאה מהגבולות האלה שציינתי, כל עוד לא ראינו איזושהי תזוזה במצרמת הכסף. אני רוצה להוסיף על המדד עצמו את רצועות ג'ק בר, בוא נוסיף אותם ונתקדם לתקופה האחרונה. רצועות ג'ק בר מודדות פחות או יותר מבחינתי את העוצמה, את הכיוון של המדד. הרצועות מורכבות מחמש רצועות, זאת רצועה מספר 1, 2, 3, 4 ו-5, כאשר הרצועה האמצעית האדומה היא רצועת הגבול, כאשר המדד נמצא מעליה הוא נחשב כחיובי, כאשר הוא נמצא מתחתיה הוא נחשב כשלילי. ב-90% ומעלה מהזמן ינוע המדד בין רצועה מספר 2 לבין רצועה מספר 4, זאת אומרת בין הרצועות הכחולות. אפשר לראות זאת לאורך התקופה האחרונה, גם אם אני אגדיל את זה אחורנית, נוכל לראות את התנועה. כאשר, שימו לב, אין לנו כמעט, אני אומר ב-99.9%, אין מצב שהמדד יוצא מתחת לרצועה מספר 1 או עולה מעל רצועה מספר 5, וכאן כמובן נמדד את העוצמה, זאת אומרת, השילוב של הרצועות ביחד עם ה-OBOS יכול לתת לי כמעט במדויק את הרגע שבו אנחנו נראה היפוך כלפי מטה או כלפי מעלה. מה אנחנו רואים כרגע על המדד? אנחנו רואים שהמדד הגיע לרצועת הגבול, לא הצליח להישאר מעליה וכרגע הוא נמצא מתחתיה, כאשר הרצועה עצמה מן הסתם תשמש לו כאיזושהי התנגדות, והיא נמצאת כרגע באזור 1408-1409 נקודות לערך. כאשר הרצועה התחתונה תשמש כתמיכה, ואנחנו מדברים כמובן על אזור 1381-1380, זוכרים, זוהי הרמה הכי חשובה של המדד, לכן יציאה של המדד, ירידה מתחת לרמת 1380, היא קריטית ביותר. את הרצועות האלה אפשר למצוא במערכת הגרפים החינמית, שבאתר לפי הכתובת שמופיע כעת על המסך, או למי שיש בורסה הגרף יכול לראות את זה גם שם. בואו נעבור כעת למדד תל אביב 75. במדד תל אביב 75 אנחנו רואים כיצד הוא הגיע לרמה מאוד חשובה, רמת 802 הנקודות. הרמה הזאת שימשה כאן בתחילה כרמת תמיכה, לאחר מכן נשברה, ואפשר לראות פה כיצד המדד בודק את הרמה הזאת הפעם כרמת התנגדות, שלוש פעמים בחודשיים האחרונים, ואפשר לראות גם שביומיים האחרונים הוא הגיע לאזור הזה, בד בבד עם הגעת ה-OBOS למצב של קניות יתר. האזור הזה, אזור 802, הוא אזור שמזמין שורט, זאת אומרת ניתן להיכנס למדד תל אביב 75 לשורט דרך תעודת סל מתאימה, כאשר מחיר הטעות כאן יחסית מאוד נמוך, אנחנו מדברים בעלייה של מדד תל אביב 75 מעל רמת 802, נגיד כ-2% מעל הרמה הזאת,
אבל פוטנציאל הירידה הוא מאוד גדול. אנחנו מדברים כאן שהיעד יהיה אזור 670 הנקודות, אנחנו מדברים על כ-15% מהרמה הזאת הנוכחית ועד לרמת היעד. אם אני מסתכל על מזרימת הכסף, הרי ברור לנו שאין כאן בכלל תיאום בין מזרימת הכסף לבין מה שאנחנו רואים על גרף המחירים. ואם אנחנו יודעים שתל אביב 75 הוא מנוטרל תל אביב 25, ומה זרימת הכסף כפי שהוא נראה בתל אביב 25 הוא למעשה נראה בגלל הבנקים, כי הייתה שם כניסה של כספים, הרי בתל אביב 75 יציאה יותר גדולה של כספים מאשר כניסה של כספים. זה יכול מאוד לבלבל את המשקיעים, אבל בדרך כלל מה שאנחנו רואים מתחת לפני השטח בסופו של דבר עולה וצף על פני השטח, ותל אביב 75 יכול להיות המדד שיספוג את הירידה הכי גדולה מבין כל המדדים בתל אביב. לכן הייתי מאוד מאוד נזהר כרגע בכלל מכניסה לתל אביב 75, עדיף כבר שב ואל תעשה מאשר להישאר במדד הזה. כמובן שהעלייה מעל רמת 802 ביחד עם גידול של מחזורי המסחר שאותם נראה דרך מעצמת הכסף תשנה לחלוטין את הדעה שלי על המדד. בואו נעבור כעת למדד הדאקס הגרמני. במדד הדאקס הגרמני ראינו כאן את התגובה חזקה מאוד לברקזיט, לאחר מכן עליות של כ-5 ימי מסחר, אנשים חשבו ברקזיט, הכל בסדר, שום דבר לא קרה, לא הייתה רעידת אדמה, גלי הצונאמי לא הגיעו, אבל כמו שאמרתי לכם, תזכרו, לכל רעידת אדמה יש לאחר מכן גלים חזקים מאוד, תנודתיות רבה מאוד, אנחנו נראה עלייה, אנחנו נראה ירידה, לא כולם הפנימו באמת את מה שקרה כרגע, ובשלושת ימי המסחר, כמו שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים את מדד הדאקס חוזר בחזרה אל התחתית שאותה קבע ב-24 ליוני, לאחר משאל העם באנגליה, אזור רמת 9,200 הנקודות. אפשר לראות שהרצועה הכחולה כאן, רצועה מספר 2, תמכה במדד, וכעת הוא מתקרב אליה, אנחנו מדברים פה על אזור 9,266, זוהי כרגע רמת התמיכה הנוכחית, שבירה של רמת 9,200, עלולה לדרדר את המצב, אם אנחנו נסתכל טיפ-טיפה אחורנית, נוכל לראות מהי הרמה שבה יכול לייצר המדד, אנחנו מדברים על האזור שכאן, בואו נסמן את זה, זוהי הרמה הכי חשובה של המדד, אזור 8,700, הרמה הזאת הושגה בקריסה של פברואר השנה, לכן זאת גם רמת התמיכה החשובה מאוד בדאקס הגרמני, כי ירידה ממנו מקבילה בעוצמה שלה לירידה של מדד תל אביב 25 מתחת לרמת 1380. אם אנחנו מסתכלים על מזרימת הכסף, אנחנו לא רואים פה יציאה של כספים, נהפוך הוא, אנחנו רואים שהוא די חזק, אנחנו רואים פה איזושהי סטייה חיובית, זאת אומרת יצאו פחות כספים מאשר נכנסו. בואו נתקדם קצת ונראה את זה טוב יותר, אולי אני אפילו יוריד גם את הרצועות שלנו קל בעין, רואים את התנודתיות החזקה, הכניסה של כספים, יציאה של כספים, זאת אומרת, מבחינת מדד הדאקס הגרמני, בכל העלייה האחרונה, למרות שלא הגיע לרמתו הגבוהה, אזור 10,300, אנחנו רואים שמבחינת הכסף, הוא יחזיר כמעט את כל הכסף, שהוציא בירידה החדה הזאת של הברקזיט. ואילו כעת, כאשר הוא חוזר לרמתו הנמוכה, אנחנו לא רואים שבמזרימת הכסף הוא חוזר גם הוא לרמתו הנמוכה, זאת אומרת, בשלושת הימים האחרונים יוצאים פחות כספים מאשר נכנסו בכל העלייה האחרונה. זה סימפטום מאוד חיובי, אמנם קצר מאוד, צריך לשים לב אליו ולראות מה יקרה לדאקס הגרמני כאשר הוא יגיע לאזור של 9,200. מבחינת ההתנגדות, אז האזור הזה, 9,800, הוא כמובן מגיע תחת הרמה שכאן, אפשר לראות כאן כיצד האזור הזה שימש כתמיכה וכעת הוא משמש כהתנגדות. אם כן, הרמה החשובה ביותר כרגע בדאקס הגרמני לטווח המיידי, אזור 9,200, ולטווח הארוך אזור 8,700. בואו נסתכל על ה-S&P 500. מדד ה-S&P 500 נחשב בעיניי כמדד החזק ביותר מבין המדדים שאני סוקר אותם, לא בכדי, אפשר לראות את הקריסה שהייתה בפברואר השנה, לאחר מכן ראלי מדהים שמחזיר את המדד למעשה, בדיוק לרמות השיא כפי שהוא היה בהן לפני שנת 2016. זאת אומרת, מי שהשקיע בנובמבר 2015 למעשה לא הפסיד כלום במהלך כל החודשים האחרונים, בעוד שבדאקס הגרמני הוא עדיין במינוס, במדד תל אביב 25 הוא בכלל במינוס, עניין של כמעט 20% מהפסגה, מ-1750 ועד 1400, כך שהוא עדיין נותר מבחינת המחירים כמדד הטוב ביותר. עכשיו אם נסתכל מתחת לפני השטח, זאת אומרת דרך מזרימת הכסף, אנחנו רואים שיש פה איזושהי סטייה, מה זאת אומרת?
אפשר לראות שכאן בפסגות הוא מאוד קרוב לרמת השיא, ואילו במצלמת הכסף הוא הרבה יותר נמוך. והסטייה הזאת נמצאת כאן באזור הזה, אנחנו רואים כאן את הירידה, לאחר מכן חזרה בדיוק לאותה רמה, שימו לב מה קרה כאן, לא חזרה כסף. זאת אומרת, כבר כאן, כבר באזור הזה, כל מי שיצא מה-S&P 500 לא חזר בחזרה פנימה, יכול להיות מהחשש שבאמת התוצאה בברקזיט לא תהיה כפי שציפו לה, מה שבסופו של דבר קרה, ואז ראינו כאן את הקרסה של הברקזיט, וחזרה מיידית לאותה רמה בדיוק. ההתנהגות הזאת של מצלמת הכסף מסמלת כרגע בהחלט איזושהי חולשה, לכן כרגע, גם אם אנחנו נראה את ה-S&P 500 פורץ את רמת השיא שלו באזור שכאן, אזור 2120, אין כרגע אישור מבחינת מצלמת הכסף, מתחת לפני השטח, אין אישור שהפריצה הזאת אכן היא פריצה אמיתית. אני אראה בה כפריצת שווא. כל עוד כמובן, מצלמת הכסף מתנהג כפי שהוא מתנהג כאן. האם האזור הזה, אזור 2120, הוא אזור לשורט? כן, אני חושב שהאזור הזה הוא אזור לשורט. ולמה? א', מחיר הטעות הוא נמוך מאוד. זאת אומרת, עלייה של ה-S&P 500 מעל רמת 2120, פלוס 2-3%, 4% כביטחון, יסגרו לי את הפוזיציה. ואם אני מוסיף לכך את ההתנהגות של מצלמת הכסף, אני אומר שיכול להיות שיש פה מצב שאנחנו נראה את ה-S&P 500 חוזר בחזרה לאזור ה-2000, ואנחנו מדברים פה על כ-5% תשואה עד ליעד הזה של אזור ה-2000. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה שהצטרפתם אליי, אני מאחל לכם רק רווחים, נתראה בסקירה הבאה.